אני ראיתי אותו איך הוא ישן בלילה כמו תינוק אחרי הגמילה. אני מה זה קיניתי פה? אם אין הסיגריה הייתה רצה ומחפשת והופכת עולמות ובלילה בוא תיסייתי. והייתי נוסעת על כמעט חצי מסעית ויוצאת בלילה לקיוסק לקנות סיגריות. לא האמנתי, אני 12 שנה לא מעשנת ואין לי אפילו רגע אחד שאני רוצה לחזור לזה. אברהם סון, כוכבית 9933.